מפלגת כל העם, שמי אבי בבייוף, ואני רוצה להזמין אתכם להצביע לי בפריימריז למפלגה. אני מציע את עצמי לתפקיד בגלל שאני מאמין ברעיון שמייצג את מפלגת כל העם. אני מאמין בדמוקרטיה ישירה ואני רוצה להיות חלק מהשינוי הגדול הזה. אני רוצה להביא אותו לעולם ואני מאמין שהוא אפשרי. אני מאמין בהתנהלות נכונה אנחנו נוכל לחדור לתודעה הציבורית, אם לא בבחירות האלה, בבחירות הבאות. אבל אני חושב שזה מאמץ שאנחנו יכולים וצריכים לעשות אותו, ואני אשמח שיהיה לי חלק גדול יותר במאמץ הזה. אני מאמין בזכותו של כל אזרח לבחור בעצמו מה טוב לו. אני לא מאמין בלתת לו רק את האפשרות לבחור פרצוף יפה שייצג אותו. זה לא מה שאנחנו צריכים. וזה לא מה שאנחנו כולנו רוצים. אנחנו רוצים שינוי. אנחנו רוצים לשלוט בעצמנו על החיים שלנו. לא שפוליטיקאים יגידו לנו מה נכון ומה לא נכון, ושיפלגו בינינו ויכריחו אותנו לבחור בסקטור מסוים בכל מערכת בחירות. אני מאמין בשינוי של השיטה. ואני מאמין שמה שכל העם מייצגת הוא מהפך. לא סתם מהפך. מהפך שבוודאי יצליח, אם לא עכשיו, אז בעתיד. כשאני מסתכל על העתיד, אני מאמין שהעתיד בנוי ממפלגות כמונו. העתיד יראה ככה, העתיד יהיה דמוקרטיה ישירה. השאלה היא רק האם נשכיל לעשות את זה מהר, האם נצליח לחדור לתודעה הציבורית או שלא. אני מאמין שיחד איתכם נוכל באמת להוביל את המפלגה לשם, לתודעה הציבורית, נוכל. ברגע שאנשים ישמעו עלינו, הם ירתמו בעצמם, כי אנחנו הרי מכניסים אותם לכנסת.